טוב, ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. מדי יום רביעי בשש בערב אנחנו נפגשים ולומדים משהו חדש בכל פעם. סיפור חדש, כיוון חשיבה חדש. הקתדרה הערב נערכת בשיתוף עם קרן פרידריך אברט, ואנחנו מודים לכם על שיתוף הפעולה היפה הזה. באמת, תודה רבה. הערב אנחנו שמחים מאוד מאוד לארח בקתדרה את חיים מגירה, בהרצאה מעניינת בנושא משפט אייכמן, הגורמים המקצועיים מול מעצבי הזיכרון. חיים הוא איש החינוך הבלתי פורמלי, הוא אדם מקורי, יוצר, בעל זיכרון וידע פנומינליים, בעבר יושב ראש אגודת יאנוש קורצ'אק, ממובילי מדריכי פולין, מדריך בכיר בבית לוחמי הגטאות, וחבר טוב להמון המון אנשים, חלקם פה ורובם ברחבי העולם. חיים, אני עכשיו מכבה את המיקרופון שלי, אתה מדליק את שלך, והבמה לשירותך, כולה שלך. תודה לך. אז שלום לכולם. אני שמח להיות פה, ואני שמח בהחלט ומאוד מתרגש להרצאה הזאת. כשחשבנו עליה בהתחלה, רון ואני, אז חשבנו על איזשהו נושא אחד, ואחר כך זה התפתח לנושא השני, ובגדול ההרצאה הזאת התעצבה היום, והיא בטח תשתנה לתוך כדי זה, אני אשנה אותה, כי יש לי הרבה מה להגיד סביב הנושא הזה. בכלל, משפט אייכמן, כשחשבתי על, בעצם להרצות על משפט אייכמן, אמרתי כבר עשו הכל, כמעט כתבו הכל על אייכמן, כמעט דיברו על אייכמן מכל הכיוונים, גם על הדמות שלו וגם על המשפט וגם על האנשים ועל השופטים, ועכשיו משפט 06 מככבת בחזרה לתוך הזיכרון, ואמרתי בואו ננסה שנייה לראות כיוון אחר, משהו שהוא קצת שונה, ייתן לנו איזשהו זווית של מה קורה לאנשי המקצוע כשיש לחץ של מעצבי זיכרון, שרוצים להגיד משהו אחר ממה שבית המשפט כרגע רוצה לשפוט משהו נקי, רוצה להתעסק עם המשפט באופן ניטרלי, האם זה משפיע עליו? האם הכתבות בעיתון, האם הרעיונות שנמצאים, האם הוויכוחים בין גורמי המקצוע שכל אחד בא עם אג'נדה משלו, משפיעה בסופו של דבר על התהליך ותהליך הזיכרון שאנחנו מכירים, או תהליך הזיכרון שמתעצב, אני מקווה מאוד שנצליח לראות את כל מה שהכנתי, אני כבר מודיע רון על זמן פציעות, תיקח את זה בחשבון, ואני בחרתי להתחיל עם, בעצם עם הגורמים המקצועיים המרכזיים בתוך הסיפור הזה, אלה שהתעסקו עם המשפט, יש גורם רביעי שנראה אותו בסוף, זאת אומרת כדאי לחכות כי הוא גם כן קצת נשאר בצד, מצד אחד זה שופטי בית המשפט, שמגיעים דרך אגב עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה, בראשם השופט הלוי, איש שכבר ישב בשפט בפרשת קסלר, האיש שבעצם טבע את המושג של מחר את השמתו לשטן, עם דעה מאוד מאוד ברורה, רווה שמגיע גם מאותו קרקע של הבנה ושל מחקר, לא אנשים קלים, זאת אומרת שבאים לבדוק גם את מקומם של היהודים בתוך הסיפור הזה, כמובן אנשי לשכת 06, אנשים מאוד מאוד מקצוענים, שאנשי משטרה שבאמת נבחרו בצורה מאוד מדויקת לתפקידם, אבל גם שם יש איזושהי פוליטיקה מקומית, וגם שם יש איזשהו מאבק של מי בסופו של דבר יספר את הסיפור. מי יספר את הסיפור האמיתי של לשכת 06, וזה סיפור שהוא מאוד מעניין, אנחנו התחלנו בלוחמי הגטאות לחקור אותו עוד בשנת 2000, בפעם הראשונה נגענו בו, ב-2003 באיזשהו כנס גדול, יחד עם חנה יבלונקה, ובערך מ-2004-2005 העברנו הדרכות והרצאות בבית מורשת, עוד שהוא היה בגילעם, ולא עכשיו איפה שהוא נמצא בבית שמש, אבל התעסקות מאוד עמוקה, וכל פעם גילינו עוד דברים לתוך העולם הזה, וכמובן אי אפשר בלי אוזנר שנכנס לתוך הסיפור הזה. מה קורה לכל הגורמים האלה שצריכים לחקור, או מה קורה למשל לאוזנר, שהוא מסיים את הנאום הגדול שלו, את אותו נאום מפורסם, ששישה מיליון קטגורים, וחמש דקות אחר כך הוא פותח את עיתון הערב, והכותרת אומרת, אייכמן שוחרר ליום,
מיטה הזכוכית, סרווציוס כפה על הקטגור להפך לסנגור על הזכות, על זכות העם היהודי לשפוט אותו. הוא בנה נאום, הוא דיבר על 6 מיליון קטגורים, הוא דיבר על האפרם המפוזר בטרבלינקה, אנחנו מכירים הרי, כמעט כולנו מכירים את נאום הפתיחה, שדרך אגב, כשאני אומר אנחנו מכירים את נאום הפתיחה, אנחנו מדברים על ה2.5 דקות שבאות אחרי 16 דקות לפני של נאום פתיחה, יש את ה2 דקות האלה, ואחריהם יש עוד 8 שעות של נאום פתיחה. זאת אומרת, נאום הפתיחה הוא לא ה6 מיליון קטגורים, בתפיסה שלנו, בזיכרון שלנו, יש איזושהי תחושה שכל מה שנאמר זה בערך 2.5 שורות נאמרו, ובזה זה מתחיל, אבל זה לא שם, זאת אומרת, הנאום הזה גם הוא יתעצב, וגם נאום הפתיחה ילך וישתנה לאורך המשפט, אז בואו נתחיל אחרי הפתיחה הזו. אני בחרתי להתחיל דווקא עם האנשים בלשכת 06, עם האנשים האישיים, עם הדמויות, והנה מכתב, מכתב מאוד מעניין, ששולח פקד מיקי גולדמן ללס. דרך אגב, תודה, באמת זה הזמן לשרגע אילם, שעיתונאי וחוקר שהיו לי שיחות מאוד ארוכות איתו, יושב בציריך, גם אם האוזן שלי לא אהבה את כל מה שהוא אמר, היה שווה השעות שבילינו ושוחחנו ביחד, וממנו גם קיבלתי את המכתב הזה. המכתב הזה נכתב בראשון ליוני 1962, זה אומר שהוא נכתב כמה שעות אחרי שמיקי גולדמן מפזר את האפר. עכשיו זה נורא מעניין, כי זה בעצם הפעם הראשונה שהוא כותב למישהו את התחושות שלו, לא 10 שנים אחרי, 20 שנה אחרי, 50 שנה אחרי שמדברים על הסיפור, אלא הדברים הראשונים שהוא כותב, ובואו נראה את המכתב הזה, כדי שנוכל גם קצת להכיר אותו בצורה כזו או אחרת. ברנר יקירי, שלום רב, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, אתמול בשעות הלילה, נתלה סוף סוף אדולף שלך. יש להם את ההומור השחור משלהם. היה לי הכבוד להיות אחד משני נציגי המשטרה שלפי החוק היו חייבים להיות נוכחים. השני היה מפקח פרנקו. לסיפוקי הייתי צריך להיות נוכח בכל שלבי התליה, השריפה, פיזור האפר בים. הצטערתי רק על דבר אחד, שאתה לא היית כאן. זו שורה מאוד חשובה, אנחנו נבין בהמשך למה ורנר או לס, כמו שהוא מכונה ורנר על ידי החבר'ה, לא הגיע, זאת אומרת לא היה חלק מכל הסיפור הזה של הסוף של המשפט, שאתה לא היית כאן, והרבה חשבתי עליך במשך הלילה הזה. ואז הוא נותן את התיאור של מה קרה, יצאתי מרמלי ב-10, ביום ה-31 למאי 62, ובשעה 23:58 בדיוק, הוציאו את נשמתו הטמאה, הוא התנהג בצורה שקטה, אך מלאכותית, ומי שהכיר את המנטליות של הנאצים כמוני, ראה שכל התנהגותו היא למען הרושם בלבד. נכון, אמנם לא נשבר ולא התחנן, אבל יחד עם זאת, אין להשוות אותו למישהו אחר לפני קנה המידה המקובל בין אנשים. כי אין הוא בן אדם, אלא אוטומט. משאלתו האחרונה הייתה בקבוק יין, סיגריות באופן חופשי, וקבלת אותם המכתבים אשר הגיעו אליו לאחרונה ולא הספיק לקבלם. זה הכל ניתן לו. בדבר אחד נשאר עקבי, עד הסוף, והוא אי ההכרה בישו הנוצרי. הכומר הקנדי אול, אשר ביקר אצלו חצי שעה לפני הוצאתו להורג, ביקש ממנו שברגע קריטי של החיים יכיר סוף סוף במרות הכנסייה הפרוטסטנטית. אדי, הנה עוד הפעם, יש כינוי. יש באווירה הזאת של החבר'ה של לשכת 06 קודים משלהם. אדי ענה שיש לו אל משלו ואמונה משלו, והעובדה שהוא שרוי כעת בשלוות נפש מוכיחה לו שהוא צודק. הכומר נשאר איתנו במשך כל הזמן ובכל שלבי הפעולה, ראה יחד איתי בשריפת הגופה, וגם היה נוכח בזריקת האפר לים איתי ביחד. חתמתי בכל שלב ושלב על הפרוטוקולים מטעם המשטרה, וגם הכומר חתם, וגם השב"ס, צריך להגיד, היו שם. הדבר עדיין צרי ביותר, כדי שאוכל לכתוב לך על רשמים, בפרספקטיבה אמיתית ממש, אמנם לא הייתי מרוגש, היה לי סיפוק מסוים שמדינתי התנהגה כמו גבר, אנחנו ולא הדרק הזה,
כי תמיד הייתי בדעה שנאצי הכי טוב זה הנאצי המת. יש פה רגש, יש פה פירוק, לא צריך להיות האיש הרשמי, לא צריך לתת את הנאום הרשמי או את הרכבה הרשמית, יש פה משהו שיוצא מהבטן בתוך הכתיבה האישית הזאת, כתיבה מאוד אישית שמיקי גולדמן ממש כמה שעות אחרי. בפעם הבאה אם תרצה השלמה למה שכתוב יהיה בעיתונות, אנא תשאל אותי. מיקי גולדמן מבין לחלוטין שמה שהעיתונות יכתוב, מי שמעצב את הזיכרון באותה תקופה, לבין מה שהיה בפועל, יהיה מרחק אדיר. זאת אומרת, כבר יהיו אגדות שהתפזרו מסביב לזה. את האפר זרקנו לים בשעה 04:30, מחוץ למים הטריטוריאליים של ישראל, מעל ספינת משטרה, ואני בירכתי בכל רם, כן יעובדו כל אוהביך ישראל. הייתי רק עצוב מאוד על כך שמשפחותינו שנשחטו בתקופת השואה, הושמדו לפני אייכמן, ועל כן הייתה לי נחמה פרוטה בלבד. אבל סוף סוף הגענו לסוף, מה שנקרא משחררים הרבה מאוד לחץ, את גזר הדין הסופי תקבל בימים הקרובים, אחותך מסרה לי את הספר, יש פה עניין של, תראו איך הוא עובר מהר לדברים טכניים, צריך למסור ספר, לתת ספר, לא היה לי מקום, אני אתן לך אותו בשבוע הבא, אני מסיים בזה ומברך אותך, בהצלחה, אושר ונחת רוח, ושלא תצטרך יותר לחקור נבלות כאלה, אפילו אם תוכל לסמך זה לכתוב ספר חדש. אפרופו, מה עם הספר? דש חמה לכל אחד לחוד. לשכת 06, מהרגע שהיא חקרה, יש 4-5 אנשים שמדברים כל הזמן על זה שצריך להוציא ספר, צריך לתעד, וצריך לספר את הסיפור מנקודת המבט שלהם. למה זה לא קורה? למה זה לוקח הרבה מאוד זמן? אבל אנשים בתוך הלשכה כל הזמן חשבו שמגיע להם מקום הרבה יותר חשוב ממה שהם קיבלו בתוך המשפט הזה. מולם פשוט עומדים אנשים אחרים. מי זה אותו לס? מי זה אותו אברהם לס שבעצם נכתב עליו כל כך הרבה? למה אנחנו כמעט ולא יודעים עליו שום דבר? דרך אגב, גם בחוברת האחרונה שיצאה עכשיו של לשכת 06, יש תמונה עליו, קטנה, כתוב חוקר, וכמעט שום דבר. איך הוא נעלם מהזיכרון שלנו? מי בעצם בעיצוב זיכרון שלנו החליט שאנשים מסוימים יהיו בתוך משקת 06 כחלק מהזיכרון, ומי החליט שלס לא יהיה שם? אברהם לס הוא חוקר, אין שום מילה רעה להגיד עליו מהבחינה המקצועית, דרך אגב, בכל מקום שקראתי עליו, בכל חומר שהגעתי עליו, איש מדהים. אומנם מרובע, שקט, עמוק, לא קל, אבל איש שיודע לחקור, חוקר חקר קודם ביחידת קשרים כלכליים, בשלב מסוים אחרי שהוא חקר בלשכת 06 את אייכמן, זאת אומרת, העיד במשפט בין ישיבה אחת לשתיים, מה שנקרא ישיבות טכניות, עזב את הארץ, נשלח לצרפת, היה שם חוקר ביחידות חוקרים בינלאומית, בשנות ה-70, הוא לא מוצא את מקומו חזרה, במשטרה אין לו איזשהו תפקיד, בארץ לא מציעים משהו תפקיד, ולכן הוא עובר לציריך, יושב שם, ושם דרך אגב הוא פוגש איש עסקים, טיבור רוזנבום, איש עסקים שנוי במחלוקת, בעיקר מלבין כספים באיזשהו, בבנקים כאלה ואחרים, אבל הוא גם תורם מאוד גדול בארץ, פילנטרופ, אז לכן אף אחד גם לא מתעסק איתו, והוא משתקע בציריך. בשנות ה-80 הוא מוציא ספר, זאת אומרת, הספר הראשון של לשכת 06 תוזכר בו, כבר ב-1980, הוא אייכמן פרוטוקול של אברהם לס מוציא, יש בו הערות שאנשי היחידה ייתנו לספר הזה, תרף תראו את הדברים האלו, והרעיון איתו, היה לי מאוד קשה דרך אגב להגיע לחומרים שלו, רוב עזבונו נמצא בציריך, בארכיון שם, ואני הצלחתי להגיע להתכתבויות איתם, התכתבויות מדהימות עם החבר'ה שם בציריך, הם לא ממש ידעו מה לעשות עם החוסר פורמליות שלי והבקשות שביקשתי, אבל הגעתי לאיזשהו, ככה הבנתי משרד גאילם גם כן שיש סרט, שלס מתראיין ומדבר על הספר. לא ממש הסכימו לתת לי את הסרט, הגעתי עד לרמה שממש שכנעתי אותם שפחות או יותר, עד לשלב שבו גיליתי להם שאני מאומת, שאני חולה מאומת, ואז הם נשברו כנראה, ושלחו לי את הספר, את הסרט, וגם אמרו שאפשר להשתמש בו להרצאה, והוא אפילו לא יעלה כסף בגלל הקורונה. פחות או יותר הצלחתי להשיג את הסרט,
הסרט קיים, אני הבטחתי שאני לא אראה את הסרט עם תרגום, עם התרגום לעברית, רק לתמלל אותו, אז אתם תצטרכו בחלק הזה, כי אני אקבל את האישור המלא לתמלל את הסרט, אז נוכל להשתמש בו בטח בלחומי הגטאות. בסרט הזה, ומתוך קצת, כדי שתתאמו, מתוך הרעיון הזה, אז הרעיון הזה מתבצע, תכף ותראו איך הוא מתבצע, אבל אני רוצה שנייה אחת לפני שנראה את הקטע מתוך הספר וברעיון או מתוך הסרט, לראות לכם איך בעצם אנשי לשכת הקשש כל הזמן מתכתבים עם עצמם, כל הזמן מתעדים, כל הזמן מנסים לשבת על הספר, והנה מכתב ב-69, שאפריים אופספטר, סגן מפקד לשכת הקשש, שולח ללס, מכתב מאוד מעניין, עיינתי בדברי הפתיחה ששלחת לי להערות, זאת אומרת, החבר'ה מתכתבים על הספר, החבר'ה מתכתבים על לשכת 06, החבר'ה מתכתבים על מה היה במשפט אייכמן, להגיד שלא דיברו על לשכת 06, אנשים לא כתבו, זה משהו שהוא לא נכון, זאת אומרת, החבר'ה כל הזמן התנהלו ביניהם בתוך שיח מאוד מעניין, עיינתי בדברי הפתיחה, צדקת במכתבך, כי הדברים הם בעיקר דברי התרשמות, והוא שולח לו הערות, ברצוני להעיר כמה דברים שהם אומנם בעלי חשיבות משנית, אך אולי בכל זאת רצו לשיקולים, אם לא להכלילם בדברי הפתיחה. ויש דברי פתיחה לתוך הספר הזה שהם מאוד מעניינים. בסעיף 2 הוא אומר, אי אפשר לא להזכיר את יד ושם, במקום מתאים נראה לי שחייבים אולי גם להזכיר את חלקו של יד ושם במקור. ידוע לך, כי לא התלהבתי ואינני מתלהב מן העובדים של מוסד זה. אלה לא תרמו לנו הרבה. אולם המוסד בתור כזה תרם לנו על ידי כך שאסף מאות ואלפי מיקרופילים של מסמכים אשר אפשרו לנו לאסוף את הראיות. יש פה חשיבה מקצועית, יש פה נקודה מאוד מאוד מעניינת שבאה בעיקר לנקודה הזאת שבאה ואומרת, חברים, ברמה המקצועית אין מה לעשות, אנחנו שם, אנחנו בדיוק במקום הזה שיש לנו הערות, אנחנו לא אוהבים אולי את האנשים שלא שעבדו איתנו, יש לנו המון ביקורת, אבל צריך להזכיר אותם, בשלוש הוא מזכיר את ה... אחיונים האחרים, ועוד ועוד, והנה קצת מתוך זה של לס, קצת מתוך הרעיון שלו, השורה העליונה קצת בורחת לי, לס בהתחלה ובמשך ימים, הייתה לי ציפור קטנה והיא איננה, אבל הרגשה הזאת נעלמה במהלך המשפט, כאשר המעשים הנוראים הועלו על השולחן, נדונו ודיווחו בגלוי, בנימה פתוחה ושקטה, וזה היה נורא, מרעיינת. איכן ואיך השתלבו הדברים שהצבת, לס, השילוב התבטא אצלי בהיעלמותה של הרגשת ההזדהות, כבר לא מזדהה איתו, ומה זה מתבטא? בסקרנות, ההזדהות וההבנה של מה שבאמת קרה, אבל לי אסור היה להראות רגשות, הייתי מחויב לשמור על אובייקטיביות, המראיינת, אתה איבדת את אביך במחנה הריכוז, איך התגברת על השנאה, מה קרה לשנאה הפרטית שלך, היא מאמתת אותו, אתה יושב ואתה כותב ספר על... ואתה זה שריינת כרגע את האיש הזה. לס, כשהתבקשתי לערוך לשימוע לקראת המשפט, התגובה הראשונה שלי הייתה לדחות את הבקשה. למה? מבין כל הסיבות העיקרית הייתה להיות מעורב ולשמוע על כל האסונות, זהו עומס בלתי רגיל. למי אני עוזר כשאני מקבל את התפקיד? לקרובים שלי, לאחרים, האם הם יחזרו לחיים? אחרי זמן למחשבה ואחרי ששמעתי מאופטטר ואחרים שטענו שאני האדם הנכון למשימה, שיש לי את כל הנתונים, השקט הנפשי, הטמפרמנט המתאים, שאני לא מאבד סבלנות, ואחרי שביקשו שיקח את המשימה על עצמי, החלטתי שאני בכל זאת חייב לקחת אותה עליי. האמת חייבת לצאת לאור. החקירה ודרך החקירה שלה, היא אחד הדברים החשובים ביותר, שהתנהלו עם כל החומר הגדול שהגיע, החקירה הזאת של אחד מול אחד, ולס יושב 10 חודשים עם אייכמן, יותר דרך אגב מכל חוקר אחר, כל מי שפגש את אייכמן בצורה כזו או אחרת, עשה את זה כמה שעות, כמה פעמים, לס היה תמיד נוכח ותמיד היה בתוך הדבר הזה. אז למה הוא לא נמצא? זאת אומרת, למה הוא לא בתוך הזיכרון שלנו? הוא לא בתוך הזיכרון שלנו, כי מעצבי הזיכרון בעיקר העיתונות, החליטה שלס לא מתאים להיות חלק במשפט אייכמן. הוא לא מתאים לאווירה, במשפט אייכמן צריכים להיות גיבורים, צריכים להיות עדים מסוימים, צריכים להיות אנשים שנאמנים בעצם לתפיסת העולם הכוללת הזאת שבאה ואומרת משפט אייכמן, הוא משפט חשוב, אי אפשר לסלוח לגרמנים, ולס קצת חוטה. אז ב-61 אפשר לראות בעיתון חירות,
שמדברים על הקצין, על הקצין הגאה, תראו למטה, אברהם לס עצמו נאה כקצין יהודי, גאה, זקוף, כך כשהוא עצמו העיד בפני בית המשפט, זאת אומרת, הוא מקבל את המקום שלו, כשיש את התמונה שלו מעיד, כשהוא בא, והוא מאשים את אייכמן במה שהוא מאשים את אייכמן, ומעלה את כל הפרוטוקולים, אבל אז, בשנות ה-80, כשהספר שלו יצא, מסתבר שחלק מהספר שלו, הופך להיות מחזה, והמחזה הופך להיות מחזה פוליטי ב-82, שבו גם מדברים על מלחמת לבנון, ועל סברו ושטילה, והכל מה שהחברה לא אוהבת. וב-83 יורם קניוק פוגש את לסט כמה ימים טובים, ויש כתבה שתיצש, בעצם כתבה כפולה, יוצאת במעריב ב-26 לאוגוסט 83, ובשני לספטמבר, מה שנקרא, המשיך של הכתבה, וזה פשוט מדהים. יורם קניוק מוחק את לסט מהזיכרון, הוא מוחק אותו מהזיכרון הישראלי, מהזיכרון של הציבור הישראלי, הוא פותח את זה, השוטר הישראלי שחקר את אייכמן הפך לאזרח גרמני, כי לס ביקש אזרחות גרמנית. איך יכול להיות שאיש יושב מול אייכמן מבקש אזרחות? איך יכול להיות שבכלל זה קורה? זאת אומרת, החברה הישראלית לא יודעת לאכול את זה, והעיתונות רק מלווה ומלווה, ויורם קניוק, דרך אגב, חלק גדול מהכתבה הזאת, יותר מאוחר אפשר לראות שהייתה קצת הפוכה וקצת אחרת, ולס גם תמיד אמר, אני, זה שקיבלתי את האזרחות הגרמנית, זה לא אומר שהפכתי להיות גרמני, זה לא אומר שסלחתי לגרמנים, אבל זה לא עוזר, זאת אומרת, ההוויה בארץ, בטח לאלה שיושבים שם ומחנכים אותנו פה, הולכת וסוגרת את הגולל על אחד החוקרים המדהימים, והנה לכם אנשי מקצוע שמתעמתים בלי רצונם, מול העוצמה הזאת שיש לי עיתונאות, בטח לעוצמה הזאת שיש לי יורם קניוק, בטח לעוצמה שיש לי עיתונים פה, עיתון כמו מעריב, כדי להפוך את האיש הזה למשהו שהוא לא, למישהו שנלקח ממנו אחד הדברים, וזה ככה רק דוגמה אחת איך זיכרון מתעצב. לס ב-87 נפטר, ועוד הפעם במעריב, ב-9 לינואר יש כתבה מדהימה שמסתיימת בשורה כזאת, ברלין, ישראל, ציריך, ישראלי שסלח אך לא שכח, הלך לעולמו. זה כל מה שהוא קיבל. אבנר לס, הקצין שחקר יום יום את אדולף אייכמן, האיש יליד ברלין שאמר, אי אפשר להאשים עם שלם במעשים אלה, וקיבל אזרחות גרמנית נוסף על הישראלית, מת בשוויץ, מקום מגוריו בסוף ימיו. זה הכל, זאת אומרת, זה כל מה שהוא קיבל, כל החטא שלו, זה שהוא החליט שהוא כנראה לא יגור פה, וזה קצת יותר מדי למי שחוקר את אייכמן, כי מי שחוקר את אייכמן צריך להישאר במולדת של אייכמן. אני אוסף את החלק של לשכת 06, כי אני רוצה להגיע למעצב החשוב ביותר שזה העיתונות באוזנר. לשכת 06 בעצם לא משנה כמה היא חקרה, כמה היא עבדה, וכמה היא עבדה, דרך אגב, מאוד מאוד קשה על הרבה מאוד דברים שהיא נעלה. חקרנו, בדקנו, אבל בעצם לשכת 06 מסיימת את תפקידה, ברגע שכל חומר החקירה, דרך אגב, כמו בכל חקירה אחרת, נמצא, וחומר החקירה הזה יעבור לפרקליטות, והפרקליטות תיקח 3 אנשים מתוך הלשכה הזאת, פקד אברהם, שוונק, מפקח יהודה רשב, דרך אגב, שאלו לי איתו ימים מדהימים של שיחות, זיכרונו לברכה, אבל חלקם פשוט בשריפה שהייתה פה בתורן, רוב ההקלטות האלה נשרפו שם, ופקד מיקי גולדמן, ושלושתם יושבים בתוך החבורה הזאת, שמנהלת את כל הדיון וכל העסק. אפשר לראות בתמונה הזאת, התמונה הנהדרת הזאת, של מה זה אומר אוסף החקירה של לשכת 06, ואיך היא נעלמת מתוך הזיכרון של כולנו. לשכת 06 והיועץ המשפטי לא ממש הסתדרו אחד עם השני, ולכן גם בתוך הזיכרון הם נשארים בצד, אני אדלג את זה. האווירה בארץ, כדי שנבין איפה המשפט מתנהל, וכשהמשפט הזה יתנהל, הוא מתנהל בארץ שהאווירה בתוכו היא אווירה מאוד מאוד קשה. אפשר לראות מצד אחד את העיתונות מלאה בכתבות, מעל 4,666 סקורים של אייכמן, של הסיפור של אייכמן,
57 יש בערך 1006 אזכורים, 1063 אזכורים לסיפורים של קסטנר, פרשת לבון נמצאת, עסק הביש, זאת אומרת, הארץ הזאת גם ככה סוערת ונרגשת, עלייך כותב עלייכמן, ואני רק דוגמה אחת של איך נראית כתבה ואיזה סד אנשים עובדים. בטור השביעי, מוזני המשפט, אייכמן יעבור אל פסי התהליך המשפטי, כן התחזקו ודאי הנימוקים הפורמליים בעד הטלתו של איסור זה, אך בינתיים עוד כולנו מכנים את האירוע בשמו הברור והנכון, ראש מומיה ומקשיניה של רצחת העם היהודי הגדול בפושעי גיא האריגה. זאת אומרת, הפחד הוא תמיד שלא יתנו לנו לשפוט את אייכמן או לגעת בו. ועכשיו תראו את ההמשך. נודע לראשונה לקידת אייכמן, כשנודע לראשונה לקידת אייכמן, עברה באחד מרחובות תל אביב אישה יהודייה, וראתה בתימאון כי אנשים עומדים קבוצות קבוצות וקוראים גיליונות עיתונים, טריי דפוס, קבוצת אנשים עומדת כל הרחוב כולו, כאילו עומד קורא משהו מתוך דפים נכתפים, כי בשעת הכרזת מלחמה, היא ניגשה אל אחת הקבוצות וראתה את הכתוב באותיות גדולות בראש הגיליון. אדולף אייכמן נתפס והוגבר בישראל. היא ראתה זאת, עמדה רגע, התנודדה ונפלה מתעלפת. זוכרים את האילפון המפורסם ביותר במשפט אייכמן? והוא ממשיך. קומי על רגלייך אישה יהודייה. קומי על רגלייך, גם בלי ההתעלפות הזאת כבר מתחילים לחשוש גם אצלנו, כי יש אולי בציבור היהודי בישראל נימת היסטריה עשויה למנוע אפשרות של משפט הוגן. הפחד הזה שמה יגידו מסביב, העולם לא אוהב את המשפט הזה, אבל העיתונות כבר מעצבת את ההבנה הזאת שזה משפט שלנו, משפט יהודי, משפט ציוני, זה משפט שפה, קומי על רגלייך, אישה יהודיה, קומי על רגלייך, גם בלי ההתעלפות הזאת כבר מתחילים לחשוש, אנחנו לא צריכים אנשים שמתעלפים לנו כרגע מן הידיעה הזאת או מתרגשים. את יכולה לעמוד ולא להתמוטט עוד, ולמטה הוא ממשיך, במסגרת תוכניתו של אייכמן, אנשים קופצים מחלונות הגטו הבוער, קומי על רגלייך, אישה יהודיה, את פה בין החיים, והערב הוא ערב חול רגיל, ואדולף אייכמן נתפס בידי שולחיה של המדינה היהודית, והוא עכשיו בתוכה, והוא אולי אינו רחוק מן המקום שאת עומדת בו, והוא כלוא במחכה לדין, קומי על רגלייך, אישה יהודיה. עם זה, יצטרך האוזנר להתמודד. וכשהאוזנר יגיע לנאום פתיחה שלו, הוא יתמודד עם אנשים שלא מצליחים להבין, עם כל הכבוד לנאום הפתיחה בתחילת הדרך, מה הוא רוצה. הוא כותב, החלטתי בו במקום לנהוג לפי פרוצדורה המקובלת והרגילה שלנו, גם רציתי כי לא רק השופטים אלא גם המשקיפים ודעת הקהל יברכו ובומבי ובגלוי כי קיים בסיס משפטי איתן לזכות השיפוט שלנו. קמתי איפה להשיב תשובתי למשיכה 4 ישיבות, זה המון, זה 8 שעות, וכשהוא נועם את הנאומים הגדולים על, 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 על ההיסטוריה היהודית, ולמה צריך לשפוט, ולמה ההיסטוריה היהודית תמיד שופטת את האנשים שפוגעים בה, הוא נתקל בתגובה הזאת של השופטים, ובוא נשמע אותה, כי גם הם לא מבינים מה הוא רוצה. אני מבקש לשאול שאלה. כן. אני מבקש לשאול שאלה. כן. אני מבקש לבצע אולי בפעם הראשונה בהיסטוריה ג'נוסייד, את המן האגדי. הוא לא השתת לעולם את מי שהצליח לבצע בחלקו את הפשע. אני חושב עד מי שאני אסתפק כל היום. כל היום, ובאיר בזה יסתפק? אולי יסתפק משרק לבין. לאחר שאנחנו מחר לא נשב, אולי שעה אחת בלבד, ביום שישי בבוקר, כדי להשיב על אחתות מהטענות שבכתב שהספקנו לעבוד. וחוץ מזה כל היום. חוץ מזה. נציג עכשיו
לערב שעה עד 20 דקה. גם השופטים מנסים להבין כמה זמן הנאום הזה הולך להיות. העיתונות דרך אגב לא אוהבת את מה שהיא רואה כרגע. גם האוזנר מקבל על הראש, הוא מדבר על זה שהוא אחד האנשים מאוד מקורבים, פקידים מאוד מקורבים, נכנסים ואומר לו, סרבציוס דיבר 3/4 שעה, הציבור לא ראה את כתב הטיעון שלו, ובהכרח יחשוב שנימוקיו חזקים מאוד, אם הם מצריכים תשובה כה ארוכה, אתה מדבר ומדבר, ואנשים מסביב לא יודעים על מה אתה מדבר, והעיתונות מסביב כל הזמן תדבר, והעיתונות וזה, והוא אומר, אני לא חשבתי בעצם על זה שיש לי עיתונאים מבחוץ, אני בעצם לא חשבתי על זה שצריך גם כן יחסי ציבור לתוך המשפט הזה, אני לא בטוח שלא, ותראו את הכותרות, דוקטור סרבציוס לא יחזיב, סנגורו של הצורר לא יחזיב, הוא ניסה להוכיח שוב כי ההגנה הטובה ביותר היא התקפת נגד, ואומנם בהתאם לגישה זו, הרחיק לכת עד כדי כך שמבנה היה כי בכוונתו להושיב על ספסל הנאשמים במקום את אדולף אייכמן את קורבנותיו על אשר העזו לעוצרו ואתה מעזים לשופטו. שימו לב לעוצמה הזאת ולגודל הזה של העיתונות, היא לא תיתן לו מנוחה, וכנראה שהאוזנר מבין שמשהו בתוך הנאום הזה צריך להשתנות. באיזשהו מקום קראתי שמשהו עושה עכשיו הוא משהו שהוא עשה באופן ספונטני, אני לא כל כך יודע, נראה לי שאפילו בתי עוזיאל לא הייתה כזאת ספונטנית בהכינות עם מראש, ואני מתכוון למה שנראה עכשיו בתוך הנאום שלו. תסלח לי בית המשפט, אם אקצר בפרק זה, ואני למסמכים ולעדות שאני למסור את תמונת הזוועות שעברו על יהודי ברית המועצות והשטחים שנספרו אליהם. חוששני כי אין בפי מילים מתאימות בתיאור הכולל של מעשי הימים. ניתן למשורר השואה והפרטיזנים, שמרטט הצ'רקינסקי, את רשות הדיבור. שקט, שקט בני, תחריש. כאן צומחים קברים. השונאים אותם נטעו פה מעברים. אל פונר דרכים יובילו, דרך אין מחזור. בבלי שוב הלך לו אבא, ואימו האור. שקט בני לי, מתמוני לי, אל נזכה בכאב, כי בין כה וכה בחיינו לא ידין כאב. גם הים גבולות וחוף, אין אותנו זאת, כי בלי גבולות, כי בלי גבולות. אני מבקש להפסיק. אין מישהו שלא מתרגש דרך אגב מהקראת השיר הזה של שקט שקט בין החרישה. וגם האוזנר אומר, קיצרתי בדבריי וקראתי שיר ארז שחובר בגטו וינה. כשסיימתי שמעתי בכי חרישי בקהל. נדמתי ולא יכולתי להמשיך. אב בית הדין הבחין בי ושאל, אם זה דם זמן טוב לסיים את הישיבה. האם החלק הזה הוא לא עוד אחד מכל התהליכים המאוד מובנים, של איך מנהלים משפט, כדי שכל הציבור מסביב ידע מה קורה בו. כי האוזנר יודע שלשיר הזה יש את העוצמות שלו. ודווקא חיה לזר במחירות כותבת, חיה לזר, אשתו של חיים לזר, שכתב את מצדה של ורשה, שזה בעצם דגלים על הגטו הראשון האמיתי. שיר ארז זה, התובע למיליון ילדים ישראל שנשרפו, נחנקו, ונפוצו עלי קיר בידי המפלצת הנאצית, שקט השתרר בעולם, בעולם בית המשפט, דומיה תאומית, עפפה את ירושלים בירת הנצח של עם ישראל, השוכנת על פסגות הרי יהודה, והעבירה אותנו הרחק הרחק מכאן, אל גבעות ירושלים דליטה. העיתונות יודעת לקחת את המשפט הזה, ולהגיד, אתה תגיד משהו, אתה תקריא משהו, ואנחנו ניקח אותו אל המקומות שאנחנו רוצים. אתה תגיד משהו ואתה תשאל את העדים דברים, ואנחנו נדע לקחת אותו.
האוזנר, מתחילת הדרך, יודע שהמשפט הזה מעצב זיכרון. הוא יודע שכבר בשנות ה-50 בן ציון גנור, שר חינוך, אמר, נשתמש בעץ הגרדום לשולחן כתיבה, נספר אנחנו על עצמנו, לנו כאחרים ינסו לטשטש. אין אירוע בסדר גודל, היסטורי, של העם היהודי שמסופר כמו שהשואה מסופרת. אנחנו לקחנו את האסון, הפכנו אותו לשולחן כתיבה, ואנחנו מספרים בו הכל בלי כפפות. זה מתחיל להתעצב בתוך משפט אייכמן. זה כי אפשר לקחת בעצם את כולם ולבנות אותם. ואוזנר יושב, ואני לא אדבר עכשיו על ניצולי השואה, ועל זה שזה בגוף ראשון, בפעם ראשונה הם דיברו, אני רוצה להראות לכם איך בונים, דרך אגב, מאמר מדהים של אורס דאגלס, של איך בונים בעצם את המשפט הזה. תמיד ארבע שאלות שנשאלות. כל העדים נשאלו את אותם שאלות. מה עשית בחייך לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה? תאר מה קרה לך כשהתחילה המלחמה, איך שרדת את המלחמה, ספר על החיים שלך היום. ככה מעצבים סיפור, כי יש סיפור רקע, השאלה הראשונה היא סיפור רקע, פתיח לסיפור, הצגה ראשונית, מה קורה פה מסביב, בוא נכיר אותך קצת. אחר כך איפה הנקודה מסתבכת? הנקודה בסיפור שלמנה הכל מתחיל להסתבך אצל הגיבור. למה? מה קרה לך כשהתחילה המלחמה? נפלה הפצצה, נכנסו הגרמנים, איך אתה יודע שהדברים האלה קרו? מה קורה בזמן הזה? איך שרדת את המלחמה, שזה נקודת השיא, נקודת המפנה, כי הנקודה הכי חשובה, כי אם אתה שורד את המלחמה הזאת כגיבור, אז העלילה היא אחת, אם אתה שורד את המלחמה הזאת כשורד, העלילה היא שנייה, אנחנו נדע איך לעשות את זה, והכי חשוב, זה איך פתרה, איך בעצם הגעת לסיום המלחמה. ספר על החיים שלך היום. אם תוכל לספר על החיים שלך היום, שיש להם שייכות לארץ, ואתה פה, ויש לך משפחה, ואתה גדל פה, תקבל את הבמה. אם הסיפור הוא סיפור שמתגלגל ואתה לא בדיוק חי פה ואתה נמצא כמו חלק מהניצולים מקום אחר, הסיפור הזה יתקצר, הוא ילך ויעלם. זאת אומרת, אבל השאלות האלה הן שאלות שכל הזמן יבואו, כי השאלות האלה הן שאלות שמעצבות כל הזמן זיכרון. גם העיתונות, דרך אגב, נופלת בתרגיל הזה. כי מבחינת העיתונות, יש את אלה בצד שמאל, 6 מיליון קטגורים, אלה שנשלחו ברכבות, אלה שהם יער הקדושים, ותמיד יישארו שם, ויש את הגיבורים, אלא יערות, אך הפעם לא בטרנספורט מוות, אלא יער בראש מורכן ויחבא, במסתורי מחילות, בסחילה האחרונה לרגלי הצורר, אך אל החופש, בדרך זו הובילנו אתמול אבא קובנר, הנה הגיבור שלנו, מוביל אותנו אל המקום הנכון, עדיין נדדים באוזנינו חרוזי, הדכדוך והענות מתוך נאום האישים הגדול של התובע, אל פונר דרכים יובילו, דרך אין לחזור, לבלי שוב הלך לו אבא ואימו האור. כך הכרנו עד עתה את אימת היער מעדויות השואה, זאת אומרת, השואה זה היער, זה הרצח, זה העוצמות, והנה בא אבא קובנר ומציל אותנו, ומספר לנו שיש יער אחר, פונר, אותו יער אימים ודמים, זקוקים היינו לימים ארוכים וקודרים, כדי לראות, לחוש ולהבין כיצד זוקפים יערות עצומים בצמרתם, אך לוטף אור היום הקלוש את נופי העד ואת המחבואים הנסתרים, שעה שנדחק לשם החופש, בשם ידע העריץ וחוסה בצילם. אתמול נוכחנו כי אכן בעיצומה של השמדת עם האיומה ביותר בתולדות העולם, במוקד השאול, זרחה השמש, והשוחט לא שחט, כי אש אחרת הייתה ביערות. זה לא משנה מה יגידו. כל אחד מאנשי העדות, זה לא משנה מה הם יספרו ניצולי השואה, זה לא משנה איזה סלקציה ומי נפרד ממי, ואיפה היה הילדה עם הסמלה האדומה, מה שחשוב, זה מה יכתבו למחרת בבוקר מעצבי הזיכרון, איך הם יקרו את הסיפור הגדול הזה, ויהפכו אותו למשהו עוצמתי, אבא קובנר לימד אותנו, שהיו רגעים בתוך השואה, שהשוחט לא שחט, הוא לא שחט לא כי הוא לא רצה, הוא לא שחט כי הוא לא יכול, כי הגיבורים, היו פה, והזיכרון הזה מתעצב גם בתוך משפט אייכמן, כי אבא קובנר מדבר שעה וחצי, אף אחד כמעט לא עוצר אותו, אותו דבר ציביה לובטקין, אותו דבר אנטק צוקרמן, דרך אגב האחרים לא מדברים כל כך הרבה, וכשהם מדברים אז עוצרים אותם באמצע, ועושים להם, ולא תמיד נותנים להם לסיים, כי מה שחשוב זה שהסיפור הזה, הסיפור של הגבורה, והסיפור הזה של היום, יסתיים בשאלה 4, בשאלה הזאת של העוצמה, ומצד אחד הקורבנות, ומצד שני הגיבורים,
ואני חושב שהגיע הזמן שמשפט אייכמן אולי ייצב את זה, אבל שאנחנו ניקח את זה למקום אחר. אני לא רוצה, אני אדלג לצערי על העדות של מורמשטיין, אבל אני אסיים בדיוק בשאלה 4. עכשיו, הנה סיפור, ואני אנצל את מה שנקרא את זמן הפציעות לחלק הזה. הנה עד ששאלה 4 לא נשאלה אצלו אף פעם. עכשיו, לא שאלו אותו את שאלה מספר 4, איך הסיפור שלך הסתיים, לא רק שלא שאלו, הפסיקו אותו באמצע, אמרו לו מספיק, קיצרו לו את העדות, למרות שהוא התעקש לספר עוד משהו, למרות שהוא בא לספר משהו אחר, כי הדרמה שנוצרת כרגע בעדות שלו היא דרמה שנמצאת במקום אחר בכלל, הוא אפילו לא יודע שמתרחשת דרמה, הדרמה נמצאת על השולחן של בעצם התביעה, ואני מדבר על העד בושמינסקי, או דוקטור דיאמן, אותו רופא שבעצם ייצר לנו את המושג הזה של המכה ה-81. אני רוצה שתראו את הארבע דקות שערכתי לתוך הנאום שלו, דרך אגב יש לו 35 דקות. מי שרוצה לשמוע עדות נוראית על בורות מוות, על השלכת ילדים, על הורים שזורקים את הילדים שלהם לפולנים כדי שיצילו אותם, על עלייה לרכבת, על בונקרים, על בריחה, הבריחה מתוך בדרך למחרת השמדה, על הצלה, על משפחות שנרצחות בדרך כשאתה מסתתר, וגם על המכה ה-81. אבל איכשהו מתוך כל העדות הזאת, כשאנחנו נראה דוקטור בושמינסקי אי פעם מעיד, אנחנו נראה בדיוק את החצי דקה שאנחנו נראה אותה לקראת הסוף. קחו לכם את השלוש דקות האלה, ותראו איך הדרמה נבנית, כשמסביב אף אחד לא יודע שהיא בכלל נבנית. כן, תפס שם אישה שהייתה בהיריון, ואחרי שהיא הייתה בהיריון, היא בן שנה וחצי. Он начал просить, чтобы я нашел его отец, который бы даровал жить. Эрзика Баевы. Ты Кардаш, ты Ихнима, какие еще хамины? Кардаш, что Еве, Ба, Ера, Ба, еще Яшир, это как его похоли. В другие стороны Паркану стали ориентиться, полянцы, тоже вычеркали ориентиться, все это детку взять. Не охоры, хакадыр, хамду, поланим, шеэриму, едерем, лемара, ירצותם לתפוס את הילד. יצא לו בפרישה שהיה פודסקו דאץ', אז היא רצתה להפריט את הילד משם. אני רואה כבר בפודסקו זרנק, יורד טרנצ'י, אותו נשיזוצי מרצה את זה, דדקו נגד, ששצל יודע לדדקו לבצוק, עד שירצה על זה בסתן הוא גדל נוגע, הוא נוגע בדדקו, הנה, לא סתר את הדדקו רק שזה שמע. לא בדיוק. הוא לקח ממנה את התינוק, נתן בכיוונה שתי יריות, ואחר כך לקח את התינוק בידיו וקרא אותו כמו שקוראים איזה סחבה. דייצקו זה כבילים הוא, עוזו של אותו דייצקו זה שיש מיד. הוא נשיבות שהוא גם עוד את דייצקו, סלביאנה, את דייצקו שרוצה הוא נבפה את דייצקו, ואז את השני דייצקו סקונאלה. הילד התחיל לבכות, ילד ילד, ילד הילד הילל, הוא זרק את הילד, העין התקרבה, מתוך שוטטת גם על התינוק ויחד ככה מיד. עוד שבין שם, זה בא שיש אתם בין כגיש גט, בספיינס, כאילו, אני ארגן את זה, נכון? גם לסקוט של סליבות, נכון? כן. הלכת בכיוון ליער, הסתתרת שם, נחזרת לממשלת. כמו שאתם כאילו גולסו, סחובת שאתם כאן, עברו את שאתם תובשלת. יש לי צ'יין. Jeszcze wrócił najpierw do getta, a nie odchazał kodem do getta i w getcie widziałem, jak ten dany pan Schwamberger do getta ruinie, który wtedy szczelę mordował, zbił chłopca jednego młodego, który mu dał 80 uderzeń w pejczem. Przywali go tak na krześle i dał mu 80 uderzeń. Na szantę pejcz szmonim ma kod wielka. Tak, jak było wtedy szklany, to po anarchii i weszły. Przyjedz pan widzi tutaj tego chłopca, tak, który dostał to 80 lat. Tak, tak. Tak. Więc normalnie po 50, normalnie po 50 uderzeniach chłopak nie wytrzymywał i wtedy on strzelał. Ponieważ ten właśnie wytrzymał karabin. Na psychu była kasza cała rata. תשמעי לב מה קורה, נכון? זאת אומרת, אם הייתי שם לכם עכשיו את העדות הזאת,
וכמו שאנחנו מכירים אותה, העדות הזאת שונה לגמרי מה שאנחנו מכירים. אנחנו בדרך כלל רואים את זה שמספר את המכה 81, נעצר הסרט, נכון? אומרים שקט שקט, ואז בעצם ייכנס לא חיים גוגלין שיספר על מה קרה בהפסקה, כי יעצרו את הדיון, וידברו על הדרמה הזאת שכולם הסתובבו וחיפשו את הילד שנכנס, לא קורה שום דבר, זאת אומרת, זה דרמה שאנחנו יוצרים אותה, שימו לב, הוא ממשיך לספר, הוא מספר עכשיו עוד סיפור שקורה בתוך הגטו, הוא ימשיך לדבר, הוא ידבר עד סוף העדות שלו, עד שיפסיק אותו בכלל, ויפסיק אותו באמצע, ורק אחר כך בכלל יוצאים להפסקה כשהעד הבא נמצא. אין הפסקה של הדיון, אין דרמה שקורית בבית המשפט, בכלל אנשים מעבירים איזושהי תמונה, דרך אגב, עכשיו אני כבר יודע שהיא תמונה שלא שייכת לסיפור הזה, אלא תמונה של עדות קודמת שהייתה, ואם לא באמצע, המכה 81 היא דרמה שנוצרת יותר מאוחר. כי חיים גורי בסרט של המכה 81 בשנות ה-70, מחיה את הסיפור הזה וכבר מייצר לו איזושהי תרבות אחרת. אבל תראו, היא ממשיכה העדות שלו עוד הרבה מאוד זמן, ואני גם קיצרתי לכם חלק גדול מתוך ה-35 דקות, ניתן לכם עוד דקה אחת כדי שנוכל להבין איך דרמה נוצרת בלי שהיא קיימת. כן, בבקשה. ילד לא יכול להמשיך את החיים המשיך. נורמלי פופילשנציו דז'ניאת, само собисти забил. А за хари 50 на код был 50. Хая уреди таких. У него штат вершина 80, и он резерв Сигма Амада 50 на код. Мы же казам убьет, и он пробьет. Все сигналы, как на русский рух, нас. Подарова ему жить. Надо. На правую захарим. Позатом видел Миша, вышел до Джутин с гистопоксом, некий Райснер. А как хайти, ишки с напором, как еще и Райснер. Тревеше до гета вечер на девчинки, че их нас на гето на эрет, кирили шташея и нашим. Споткал хлопца жидовского на токово 18-го, подач там на иуди, кеден шмоле свей. И чел был защелить, дырацал и ротку. Тан шучился на тел гистоподца, вырвал му револьвер и чекал бы на пивножи, пусть он вырвал револьвер. נפל על האיש הדסקאפו, דקר אותו בסכין ותפס ממנו, לקח ממנו את הדרך. פוז'ני מוצ'י, זה דרך. יש דרך לא מתבוטיקו זרניונה, שיינצו גודו שפיטלה, איזרס שיינצו בגידו. טוב, דוקטור בוזביסקי, אתה חזרת על הבונקר, שם הסתדרת וכך נמצא את זה. ראש הוא פעם. אז עוד נשאר. כן, אני אסביר לו בבקשה. נעזוב את השאר. זאת אומרת, הייתה פה איזושהי דרמה, אנחנו רוצים להתעסק איתה, אתה ממשיך לספר לנו על עוד אנשים שנרצחים, על עוד אירועים שאתה נמצא בתוכם. כל מה שידענו על העדות הזאת, שבה היא נעצרה באמצע, והכל לא המשיך, לא קיימת בכלל. מי שיוצר אותה בעצם, זאת העיתונות שאחר כך לא תפסיק לדבר על גולדמן הנער, שעבר את מכסת המכות, 40 ועוד 40. תראו כמה כתבות, הניסים והנפלאות. הנער שניצא על הפקד גולדמן, סובלצוס מבקש להזמין 14 ולמטה זוועות שמשים, כי אנחנו מדברים על הגטו, ב-63 יש עוד כתבה על ליגי גולדמן, ובעצם באף אחד מהם לא מופיע אפילו מילה אחת של המכה 81. זה מושג שיבוא יותר מאוחר כשחיים גורי יחליט להוציא את הסרט שנקרא המכה 81, הים השחור, וברך לי השני כרגע, טרילוגיה של... שיוצאת יחד עם בית לוחמי הגטאות, כשהסרטים האלה ייצאו, בעצם מתחיל עיצוב הזיכרון הבא, מה שנקרא, העשור הבא אחרי המשפט, אנשים מתחילים לעצב את הזיכרון הזה ואת התרבות הזאת, תראו כמה העיתונות בעצם יודעת להגיד איפה הים האחרון, שהוא הסרט האחרון שנמצא, כמה העדות הזאת נמצאת, אנחנו נדלג ברשותכם על החלק הזה, וגם... זה רק מילה אחת על האנשים המופלאים האלה, כדי שנכניס אותם מתוך הזיכרון. בחצי שנה האחרונה, מי ששומר על אייכמן, זה שירות בתי הסוהר. בתוך שירות בתי הסוהר יש גם ניצולי שואה, וגם בוגרי אושוויץ, מה שנקרא, שדואגים לו. מילה אחת טובה, בגלל שהחצי שנה הזאת היא חצי שנה קריטית, זאת אומרת, אייכמן כבר מחכה, זאת אומרת, העירור שלו נדחה, הוא מבקש חנינה, כמובן שזה נדחה. אבל האנשים האלה יצטרכו גם לשמור עליו, וגם בעצם לעשות משהו שאף אחד במדינה הזאת לא עשה, לא לפני ולא אחרי, ובעצם הם יצטרכו גם להיות התליינים. בפעם הראשונה,
עובדי שירות בתי הסוהר יצטרכו גם להיות אלה שיצטרכו להתעסק עם בעצם להיות תליינים ולבנות פקודה של תליינות ובעצם להוציא להורג, לתלות אדם, הם לא יודעים איך לעשות את זה, הם לומדים את זה תוך כדי תנועה, ואני חושב שהתפקיד שלהם בחצי שנה הזאת היא לא פחות חשובה בתוך ההוצאה לפועל של הדבר הזה, ואני ברשותכם מסיים במילה אחת, באיך מעצבים זיכרון. זלינגר מבקש, אברהם זלינגר מבקש מכל השוטרים שהיו בלשכת 06 לכתוב את הזיכרונות שלהם ישר אחרי, בנגיזך המדינה יש דרך אגב את כולם, חלקם כותבים, חלקם לא אוהבים את הרעיון, חלקם מתעקשים שזה לא בסדר, ואחד האנשים גם כותב לו, תסתכל, נשמע לי, אמן לי כי אוזניי צורמות מלשמוע יום יום בכל ישראל, אייכמן, 3 ספרים, 4 ספרים במחיר לירה אחת, כל ספר, מי שיקנה 20 ספרים יקבל הנחה, אומר השוק הזה שמתחיל להיות סביב הסחורה הזאת של אייכמן, הספרים שיוצאים, כל אחד כותב, כל אחד נוגע, כל אחד רוצה לעצב, הוא קצת יותר מדי, והנה לכם, אני בכוונה לא הסתרתי את התאריך, תסתכלו, ב-3/9/1961, עדיין מתקיים המשפט, כבר נמכרו 20,000 עותקים של נאום האוזנר, הנאום של האוזנר כבר נמכר, אז מי שרוצה לדעת למה ה6 מיליון קטגורים תופס, כי יש לנו כבר פרסומים, זאת אומרת, יש לנו כבר 20,000 עותקים שיצאו תוך כדי המשפט, אנשים כבר קוראים את את הנאומים, ובדרך יש ספר שיכיל למעלה מ-200 צילומים של שואת אירופה, ויש לנו עוד ספר אחד ועוד פרסומים בדרך, ומחכים לכתב לצו דין, כולם מעצבים זיכרון וכולם מעצבים תודעה בתוך הדברים האלה, וזה לא משנה מה אנשי המקצוע יעשו, התודעה כבר נוצרה, התודעה מתייצבת, וזה רק חלק קטן מתוך העולם הגדול הזה של תוך המשפט, ופה אני אסיים, כי יש לי עוד הרבה, ואם יש שאלות, אז לא נראה לי שזה הזמן. כן, קודם כל, חיים, תודה רבה. אם אני מזקק שני דברים שאמרת, אולי לוקח את זה קצת לקיצון, זה אחד, שמתוך 8 שעות נאום של גדעון האוזנר, מישהו בכוונה לקח את הדקה הזאת, כשעומד מול תא הזכוכית, כן, 6 מיליון קטגורים, והפך את זה לאייקון של המשפט. וגם בסיפור של מיקי גולדמן, לקחו עדות של חצי שעה שבתוכה היה גם הסיפור הזה, והפכו את הסיפור הזה למעשה לדבר הכי חשוב, לא רק בעדות הזאת, אלא בכל העדויות. כלומר, מישהו לקח גזר קטעים, והפך אותם לבונטון של המשפט הזה. זה עיצוב זיכרון. כן, כן, כי בסופו של דבר צריך לזכור שהמשפט הזה מצולם על ידי צלמים, זאת יש חברה חיצונית שמצלמת, שתחתה במכרז. המשפט הזה מצולם, מצולם גם כאילו בסתר, אבל מי שקובע מה אתה תראה, זה אולפני קרמל, אולפני כזה, זאת אומרת, בסוף מישהו לוקח את הקלטת וידאו וחותך אותה, ומראה לך את הדקה, דקה וחצי, שאתה תראה, אתה תשמע בחדשות, או אתה תראה בהקרנות בקולנוע, ובהקרנות בג'ראר בחר ליד, יש מסכים בחוץ, אבל כן, ומישהו מחליט מה אתה תראה, ובשנות ה-80, ובשנות ה-70, כשמתחילה לצאת המכה ה-81, אז בעצם, רגע, יש לנו גיבור, צריך לראיין אותו, וחיים גורי הוא אייקון, אין מה לעשות, זאת אומרת, הוא גם החבר הנכון של האנשים הנכונים, והוא הפלמחניק משלנו, בשונה דרך אגב מבעל הטור השביעי, זאת אומרת אלתרמן, שכבר קצת נדחק החוצה, כי בעיקר בגלל ארץ ישראל השלמה, והכתבות שלו בבעל, אז זאת אומרת, קצת דוחקים אותו החוצה, אבל יש לנו מישהו שאפשר כבר ליצור דרכו את הסיפור הזה בהחלט, אבל זה מזוקק, זאת אומרת כל אחד זיקק את העדויות שהוא רוצה. אולי אני אבהיר למי שלא מכיר, למרות שאני מאמין שכולנו מכירים, המכה 81 אמר חיים גורי או אנטק צוקרמן לגולדמן, מהגרמני הארור הזה קיבלת 80 מכות, ואת המכה הכי כואבת קיבלת המעם שלך שלא כל כך רצה לשמוע מה אתה אומר, וזאת המכה 81 שהיא הכואבת מכולם. ובכך, עסקו בעיצוב הזיכרון, אני פתחתי את האפשרות לשאול שאלות, להעיר הערות, אז אתם בהחלט מוזמנים. אפשר רגע, רון? בטח, בטח, משה. אני מאוד מתחבר לגישה שחיים ואתה הצגתם, שהמשפט הזה הוא לא משפט סטנדרטי.
צריך לזכור שני דברים. אחד, זה שאייכמן הועמד לדין על פי חוק שחוקק אחרי שהעבירה לכאורה נעשתה, דבר אחד. ודבר שני, נשאלה שאלה מאוד גדולה, האם באמת מדינת ישראל קיבלה את טיפוי הכוח מהעם היהודי להעמיד אותו לדין. ושתי הסוגיות האלה עמדו על בסיס המשפט נגד המתנגדים שלו. ולכן אני חושב שמי שהוביל את הקו היה בן גוריון, שקבע שהמשפט הזה, למרות שני הדברים שאמרתי קודם, המשפט הזה חייב להיות משפט, אני לא אגיד משפט ראווה, אבל משפט שבהחלט יהווה אבן בוחן ונקודת שינוי ותפנית בכל מה שקשור ליחס המדינה לשואה ויחס העולם לשואה. ומכאן גם העניין שנדמה לי שלמעט עד אחד מתוך 110 עדים, אף אחד לא פגש את אייכמן, וכנראה אף אחד גם לא הכיר אותו, וחלק גדול מהעדויות בכלל לא עסקו בתפקידו הישיר של אייכמן. ולכן אני חושב שהמשפט הזה, אנחנו לא צריכים להסתכל עליו באמות מידה של סדר הדין הפלילי הטהור, אלא בהחלט כמשפט אחר, ולכן אני מאוד מאוד מקבל, זאת אומרת מאוד מודה גם לחיים שהציג את זה בצורה כזאת, כי כך צריך לראות את זה. תודה. תודה. אני מסכים איתך, משה. דרך אגב, בין היחידים שראה אותו התעלף אחרי 5 דקות, וזה קצטניק. וראה אותו בסוסנוביץ' בכמה דקות, זאת אומרת, הוא הגיע להעיד על זה. זאת אומרת, הפלנטה האחרת הייתה משהו אחר לגמרי, לא קשורה אליו, אבל המפגש שלו בסוסנוביץ', כי הוא בא לקבל דרכון זר, אייכמן לא נתן לו, ואז הוא חוזר לבנטין, ואז הוא מגלה שבעצם האיש שהוא ראה זה אייכמן, את זה הוא היה אמור לספר, אבל הוא התעלף 5 דקות אחרי שהוא הגיע. חיים, הוא פוגש אותו בקטוביץ' בבתי הגסטאפו, והמסמך שהוא היה צריך לקבל זה האישור למעבר לפורגוואי. ואייכמן לידו לוקח את המסמך שנמצא על השולחן וקורע אותו לגזרים, וזורק אותו ליד הפח שקצטניק עומד לידו. וזה בעצם המפגש שהוא אמור לספר עליו. זה היה באמת סיפור מדהים, איך ילד תימני אז היה גם שומר ראש וגם תליין. כן, שלום נאגב, קוראים לו, כן, סיפור מאוד מעניין. דרך אגב, יש סרט נהדר שנמצא ביוטיוב, של יחידה א'1, שהשב"ס בזמנו הוציא, היה לי קצת חלק בחלק בעשייה שלו, סרט מאוד מעניין, בעיקר על התלייה. לפני איזה 3 שנים התקשר מישהו שאמר שהוא הבן של האיש שהיה אחראי על כל הקניות בבתי הכלא בארץ, הוא תלה בעצם את כל עולי הגרדום מכלא עכו במגרש הרוסים, הוא את זה שבנה את הפקודה, והוא אומר שבמסמכים שהוא מצא אצל אבא שלו, סליחה, אצל סבא שלו, זה היה נכד, היה רשום שם שהשב"ס פנה אליו כי הם לא ידעו איך, זאת אומרת, איך תולים אנשים. אז כנראה שמי שכתב את הפקודת תלייה של אייכמן היה מי שתלה את כל אנשי המחתרת שנתלו באקו. לא הצלחתי למצוא לזה איזה שהם מסמכים, כי זה קצת היה קשה, אבל את שיחת הטלפון הזאת קיימנו, זאת אומרת, זה מאוד מעניין שזה מתרחש גם כן מסביב. אז כנראה שהמשפט הזה באמת פתח הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד דברים מעניינים, אבל הוא בעיקר, בעיקר פתח עיצוב זיכרון, זאת אומרת, ותסתכלו, כל אחד יכול לכתוב על המשפט הזה מה שהוא רוצה, יש את הקור והכבשן, זאת אומרת, הרי לא, בן גוריון לא ביקש להפריד בין גרמניה של היום לגרמניה של אב, כי הכסף של הקור האטומי הגיע מגרמניה, והיה צריך מאוד להיזהר, זאת אומרת, היה, במשפט הזה יש הרבה מאוד פוליטיקה. הוא לא נקי בתיאור עם ה6 מיליון קטגורי. אגב, במשפט הייתה טענה שקצטניק פוגש את אייכמן פעמיים. אוקיי. פעם במחנה העבודה שבסוסנוביץ' ופעם במטה הגסטאפו. אחרי תחקיר שנעשה 26 שנים אחרי המשפט, תום סגב מנהל איתו שיחות ארוכות ומאוד מעניינות. הוא לא זכר, במשפט הוא כאילו זוכר מפגש של פעמיים. אחר כך הסתבר שהוא פגש אותו רק פעם אחת,
למה? כי בפעמיים הוא מתאר את אותו המצב שהוא ראה רק את העיניים שלו. הרי לא יכלת פעמיים לראות את אותם העיניים. אז הסוגיה הזאת היא רק אחרי המשפט, 26 שנה אחרי המשפט, הסתבר שלא היו שתי פגישות. הייתה רק פגישה אחת ביניהם. זה במיליון השביעי הוא כותב על זה. במיליון השביעי בתחקיר שהוא עשה עם... בתחקיר שהוא עשה. כן, הסיפור של קצטניק הוא סיפור מעניין, כי אנחנו נשארנו עם זה שהוא מתעלף, קומי אישה יהודיה, אל תתעלפי. זאת אומרת, אנחנו... כנראה שהוא קיבל את הרעיון מאיפשהו. סך הכל העדות שלו במשפט נמשכה לא יותר מ-20 דקות, והייתה אמורה להיות במשך כשעתיים. כן. טוב, חברים, נראה לי... אפשר להגיד מילה? תודה, חיים, היה מצוין. אפשר להגיד פת או שניים משהו בנימה אישית? כן, בטח. אני לא שומע כלום, מי מדבר? עכשיו יותר טוב? כן, גם לא רואים אותך כל כך איציק, אז טיפה תוריד את ה... איציק, שלום. אפשר לומר מילה, משפט או שניים בנימה אישית? בשמחה. כשאייכמן נתפס, אני הייתי בן 5, ובין גיל 5-6, אצלי הבית היה, החיים נהפכו ללא מה שהיו. כשאבא שלי היה שומע את המשפט, במשך שנה אני תחקרתי את כל מי שהיה סביבי, את אבא ואת אמא, מי זה אותו אייכמן, ואני רוצה להגיד לכם, גרנו בעיר התחתית בחיפה, בחוב אלנבי, כל האזור היו שורדי ניצולי שואה, אף אחד לא רצה לדבר, היה שקט ודממה כשהייתי מתקרב ושואל שאלות, כמו אבא, מה זה לאגר? אנחנו נהיה פעם בטרבלינקה, ביקרנו פעם באושוויץ, מי זה אייכמן, למה הוא נתפס ולמה עכשיו הוא נתלה, זו הייתה טראומה שלי שמשכתי איתה באמת הרבה מאוד שנים, היה שקט ודממה בעיר התחתית בחיפה, לאורך כל השמעת המשפט, ומשם זה התחיל לצאת, לקח כמה שנים עד שהתחילו לדבר באמת בתקסים, בכיתה ו' ז' שהגעתי, כך שהמשפט עצמו, מבחינת חיזוק התודעה שאתה אומר, הוא עשה את שלו, לי ולבני הדור שלי, לידי 54-55, היה משהו מאוד מאוד חזק שיצא את התודעה שלנו בנושא השואה. כן, הוא בהחלט מעצב, זאת אומרת, הוא מעצב תודעה, הוא היה נאצי והבאנו אותו לפה, ויש... לתמיר עוד הרצאה מרתקת, על למה לא זוכרים את דמניוק, אז דמניוק הוא היה בדיוק ההפר, זאת אומרת, דמניוק בסוף לא תלינו אותו, ואם נכשלנו, אז למה לזכור? זאת אומרת, בוא נשאיר אותו בצד, מי רוצה להתעסק עם מישהו שלא הצלחנו, בסופו של דבר להוכיח נכון, זה שהוא היה שם, וזה מאוד מעניין בתודעה איך אתה מייצר אותה. באותה שנה, שנתיים, מאז התפיסה עד התליה, שפתאום לאט לאט התחילו לצאת מהצעקות בלילה, כל השכנים מסביב, מהטראומות הקשות, התחילו לצאת ולפתוח את הפה ולספר, לדבר. זה היה מרתק, היינו יושבים ושומעים אחד אחד, ואבא שלי גם אז פשוט נפתח וסיפר ודיבר. את הסיפור שלו אני מספר כבר 15 שנה לבני נוער, לחיילים, למי שרק לא רוצה לשמוע. כן. תמיד אומרים שמשפט האייכמן הוא חלק מעיצוב תודעת השואה בזיכרון הקולקטיבי הישראלי. זה לא מקרי ששנה אחרי אנחנו מדברים עליו בכל מיני כיוונים וכל מיני מחשבות. זה היה הכי משמעותי. לא היה דבר יותר משמעותי ממשפט האייכמן. נכון. בסופו של דבר הוא עיצב זיכרון יותר מהכל. ומאחר וזיכרון זה הזהות, כי אנחנו, רוב הזהות היהודית שלנו בנויה מהזיכרון שלנו, זכור את השם. אז כל מי שנאבק על זיכרון יודע למה, הוא יודע שבסוף, זה מה שמעצב, מעצב אותנו, מעצב אותנו כחברה. אני רוצה לשאול את חיים שאלה. כן. הרי אם שתי הנחות היסוד שניסו לשלול את התיקוף של המשפט, האם היה ניסיון משפטי לשלול את המשפט הזה, בגלל שהחוק חוקק הוא רטרואקטיבית, ובגלל שישראל לא קיבלה איפוי כוח מהעם היהודי. היו הרבה אמירות שאמרו עשו, אבל לא משפט, היו צעדים משפטיים. הייתה, לפני שבועיים הייתה הרצאה במסגרת מורשת של, אני לא זוכר איך קוראים לה, דוקטור למשפט שעסקה במשפטי נירנברג, ושאלתי, והיא לא ידעה לענות על זה. מבחינה משפטית, כן, אף אחד לא נופל, זאת אומרת, מבחינה משפטית, המשפט הזה מתנהל בזה שכל מי שיכתוב ינסה לקעקע אותו, ייבעט החוצה. בסדר, אני אתן לך דוגמה קטנה משפטית.
צריך הרי לעצור את אייכמן. דרך אגב, המעצר, פקודת המעצר הראשונה של אייכמן הייתה לא חוקית. בסדר, הוא נעצר על פקודה לא טובה, הוא נעצר על פקודה של הריגת יהודים מהלאום היהודי, לא על פי עשי הדין בנאצי. אייכמן לא הרג אף אחד, זאת אומרת, הפקודה הראשונה, אחר כך היה צריך, בפקודה השנייה כבר תקנו את זה, של השמדה, של רצח, של עשי הדין בנאצים ועוזרי. עכשיו היה צריך לעצור אותו כל פעם ל-14 יום, כי זה החוק, אתה חייב להאריך את הזה. ואז היה צריך לחפש מישהו שיעשה את זה. עכשיו, שופטים לא היו מוכנים לבוא לבית הסוהר באייר, ולכן היו צריכים לחפש מישהו שכן. ואז הסכימה שופטת לו. אבל אז אמרו, אי אפשר, הוא קצין, הוא גבר, אי אפשר להביא אישה שתעצור חייל. בסדר? לכל השוביניסטיות, אני מבקש להירגע שנייה, אבל זאת האמירה, אי אפשר שאישה תעצור גבר. ואז אמרו לה, תקשיבי, זה לא יכול, ואז הלכו לבח ואמרו לו, תקשיב, אתה גם עורך דין וגם שופט וגם פרקליט, אז אתה בעצם כל פעם תאריך את המעצר. עכשיו, זה לא חוקי, כי היועץ המשפטי לא אישר את זה. אנחנו מדברים על דברים שיועץ משפטי מאשר. מבחינה חוקית היו הרבה מאוד דברים שלא, זאת אומרת, שפוטו, שסודרו, שהיו מסביב כל ניסיון, היו ניסיונות, כל ניסיון להגיע בעצם לבוא להגיד, זה לא בית דין, זה לא זה, האוזנר פתר את זה בזה שהוא בעצם קרא לשופטים שופטי ישראל. הוא לא קרא להם שופטי בית המשפט, הוא קרא להם שופטי ישראל. שופטי ישראל יש רק בתנך. שופטי ישראל הם אנשי המוסר של המלך. הם אלה שאומרים למלך מה טוב ומה רע, ובגלל זה הורגים אותם כל פעם. ולכן הוא לוקח את המשפט הזה הצידה. זאת אומרת, הוא אומר, אני אהיה להם לפה. זה מה שאלוהים אומר למשה, אהרון יהיה לך לפה. זאת אומרת, הוא הופך את המשפט הזה למשפט תנכי, למשפט היסטורי, ולכן זה לא משנה חוקית מה יהיה שם. דרך אגב, לא צריך את אף אחד מהעדים. שני טפים האלה, הסלילים של אבנר לס, שהוא חוקר את אייכמן מספיקים כדי להכניס אותו אחרי שבוע, לתלות אותו שבוע אחרי שמתחיל המשפט. אבל לא, העדים יש להם תפקיד אחר. ולכן, יש פה שוב פעם, מבחינה חוקית הכל נעשה, ולא נעשה. אבל זה, כי זה אייכמן, ואף אחד לא ייתן לו ללכת. את אייכמן תלו ברגע שתפסו אותו. זאת אומרת, כשהוא נתפס בארגנטינה הוא כבר נתלה. זאת אומרת, בארץ היה ברור שזה יעשו. אחרת, אבל יש ניסיונות, יש מכתבים ויש כתבויות, זה לא יעבוד, זאת אומרת, הוא משפט מוסרי, הוא בכלל לא משפט, הוא אפילו לא משפט כאילו בבית דין, זאת אומרת, יש פה נכון. את העולם הזה. לכן אנחנו חוזרים לאותה אמירה שהמשפט הזה צריך להידון בכלים ובמשקפיים אחרים לגמרי, ובכלל לא כמשפט לפי סדר דין פלילי. הוא לא משפט פלילי, הוא לא עומד בסטנדרט. מהרגע שלשכת 06 הגיש את החומר, והחליטו להביא את העדים, את הזה הוא לא רלוונטי יותר, הדברים מסביב. אגב, ועוד אם כבר זיכרון, אז אני זוכר שההורים שלי נסעו פעם אחת לישיבות ולקחתי, וישבתי שם באולם, וראיתי את זה. היי. זה זיכרון שווה, משה, זאת אומרת, יותר מכל דבר אחר. אני לא זוכר את העדים, אבל אני בהחלט זוכר את האולם בבית העם, ואת התא בצד שמאל, זה בהחלט, וכשבאת... אגב, אני מציע לאנשים לקרוא, כשזה יעלה, תסתכלו על הכתבה של מרק גפן, על המשבר, הכתבה הזאת שהתחלתי עם סרדציוס, מאשים את כולם, יש לו שם משפט מדהים, הוא אומר, בשפה הגרמנית יש משהו אחד שאין בשפה שלנו, הישראלית, וזה היכולת להגדיר מעשה בלי להגדיר מי עשה אותו. זאת אומרת, זה פשוט מדהים, זאת אומרת, הוא אומר ככה, אייכמן יושב ואומר, אני, זאת אומרת, נרצחו, רצחנו, אבל אנחנו לא יודעים מי עשה את זה, זאת אומרת, מי עשה את זה לא ברור כרגע, כי כל הנאצים שהיו עד 1940, עד השמיני למאי 1945, היו בערך 10 מיליון נאצים בגרמניה, ומהתשיעי למאי 1945 היו רק גרמנים בגרמניה, זאת אומרת, כל הנאצים נעלמו, זאת אומרת, הם חזרו הביתה וחזרו להיות גרמנים, זאת אומרת, היכולת הזאת, ולכן המשפט הזה לא יכול להתחרות בדבר כזה, זה צריך להיות מוסרי, הוא צריך להיות בזה שאנחנו מאשימים מוסרית, ומותר לנו אחרי 2000 שנה להניש את מי שפוגע בנו, חד וחלק, זאת אומרת. סליחה, אני יכולה להוסיף משהו? בשמחה, מי זה? כן. אתם דיברתם על זיכרון, אז בכל אופן אני שייכת לדור של הזיכרון של חטיפתו של אייכמן בבואנוס איירס. זה דור שלם של חברי תנועות נוער שהיינו צריכים להתארגן
פיזית, נפשית, לאירוע, כפי שאתם בטח כבר קראתם מספיק על הנושא הזה, אבל אנחנו כחברי תנועות נוער היינו צריכים אז להתארגן ולעמוד במשמר שלא יקרה לנו כלום. אנחנו, אז, זאת הייתה תקופה של תור הזהב של תנועות הנוער הציוניות בארגנטינה, שנות ה-60, ואכן עברנו את זה בשלום, רק כל הזמן אנחנו היינו בתעלומה, איפה שמרו עליו, באיזה הכשרה, זאת אומרת, היו השערות לא נכונות, כי אני יום אחד פגשתי את איתן, נדמה לי שמיקי איתן, ואמרתי לו, אולי אתה תגלה לי היום, אחרי כל כך הרבה זמן, איפה שמרתם על אייכמן בארגנטינה? אז הוא צחק כמובן, ועבר הלאה. אבל אנחנו חשבנו ששמרו עליו באחת ההכשרות. בכל אופן, אני שייכת לאותו דור, שבאמת הזיכרון הזה, ואחר כך גם כן הייתי בארץ באולם של בירושלים, באולם המשפט, אבל זה כבר סיפור אחר לחלוטין, בתור מדריכי חוץ לארץ, אבל יש פרק שלם שאיך אנחנו שמרנו על הסניפים הקיימים, פה קוראים להם קיימים, אנחנו קראנו לה סניפים, של תנועות הנוער וההתארגנות של הגנה, וזה אסור לי לספר. זאת זווית מרתקת, באמת, את פה חשפת נקודה שאנחנו אף פעם לא מדברים עליה. אייכמן נשמר בדירת מבטחים שנזכרה באחד הפרברים של בנוס ארץ. כן, כן, זה נכון, כן. מי שהייתה אחראית הייתה יהודית ניסיהו, שהייתה אחראית על הבית הזה, ולשם הוא עבר אחרי החטופה ברחוב גריבלדי. גריבלדי. משה פלדמן, לפני שנה הייתי שם בארגנטינה. אני רק יודעת שמי שאם הבית הייתה איזה בחורה מקיבוץ לוי, או בכל אופן היא הייתה מקורבת אחר כך לאחד החברים שלי מקיבוץ אינצורים, אחות שלה. אז היא הייתה עם הבית בזמנו, אבל כמובן אנחנו תמיד תחקרנו, ניסינו לתחקר, כי זה היה אכפת לנו כמובן, אבל היינו מאוד מאוד עסוקים מהנושא של השמירה לעצמנו, ולהמשיך לפעול, להמשיך לארגן את התנועה כפי שנהגנו כל השנים. יש אגדה שאומרת שבן גוריון יצא עם ההודעה שלו לפני הזמן, כי אבא אבן עדיין היה שם, והוא נורא רצה שאבא אבן, שבארגנטינה יחטפו את אבא אבן, ישאירו אותו שם. לא חברים טובים הם היום, אז זה הייתה בטוח. אז יש לי קוריוז, שזה עכשיו אני הזכרתי, שאת חטיפתו של אייכמן היה תחת אותו שגריר, שמאוחר יותר, הוא ישב בשוויץ, ואני חושבת שחטפו תוכניות של אחד של המטוסים או משהו כזה. זאת אומרת, אירוע ביטחוני תחת אותו שגריר בארצות שונות. ותמיד דיברנו על זה, מה מעניין, מה מתרחש מאחורי זה. טוב חברים, תודה רבה. תודה רבה חיים, תודה לכולכם, ולהתראות בשבוע הבא. תודה רבה. ביי. ביי חיים אחי. ביי אחותי, איזה כיף שהיית פה. גאה בך. תבוא מבית מרוקאי ולדבר על אייכמן. זה בסדר. החלט. כל הכבוד, מאוד מרגש.